הצבע הכחול הזה נכנס לנשמה ומרגיע. תענוג. היינו בהפרגה, היה ממש מגניב. אפשר להרים את כל הכנאים, חברי הדוח הסירה, חבר'ה. קמנו תוכנית שנקראת חוף מבטחים. מטרה שלה היא לתת טיפול לנשים שפונו מבתיהם ועברו את החוויה הקשה בשביל לאוקטובר. ולמצוא את הכלי שאנחנו הכי אוהבים ומאמינים, וזה הים. להשתמש בעוצמות של הים, לעזור להם ולרפא או לשפר את הטראומה הקשה שהם עברו. אחת הילדות בכיתה ד' כזה נעמדה מול הים ואמרה שגם הגלים חזקים, אנחנו חזקים יותר, אז אנחנו נצליח לעבור אותם. העמותה עוסקת בילדים ובני נוער בעיקר. הדבר הראשון שעשינו זה פנינו לילדים. חודש אחרי התחלת התוכנית ראינו שהמשפחות צריכות. נותנים מענה להורים ולאחים, וזה מתוך אמונה שכך אפשר לחזק את כל התא. ובעצם היציאה הזאת לים היא יציאה למסע. ברגע שאני שם את הרגל ונכנס למימד הזה שנקרא ים, אני נכנס לעולם אחר. העולם הזה הוא משתנה ועוצמתי, והוא גם נעים אבל גם מפחיד, וזה מחייב אותך להיות בתוך הסיטואציה. תראי לך זה להם, מה שזה שתחושה של שליטה על עצמם, אחרי החוויה מאוד קשה שהם עברו, קצת ניתוק והפרדה מההורים והרבה יותר תחושה של עצמאות וביטחון בעצמם. תחושת שליטה ואמון שאתה נותן להם עכשיו בשלב הזה מאוד מאוד עוזרת להמשך החיים. אחרי זה לקחת את הכוחות של מה שצברת בתוך הפעימות הזאת ולהחזיר אותה. מציאות חיים הבאמת מורכבת שאנחנו נמצאים, זה כלי מאוד מאוד חזק. אף אחד לא יודע קדימה מה יהיה. אנחנו רוצים להיות כאן, ואם זה בחודשים הקרובים, ואם זה גם בשנים הקרובות. אנחנו רוצים להיות כאן עבורם, אנחנו רואים את זה כמשימה קדושה וחשובה. אוי, שליחה!